אהלן חברים וחברות, מה העניינים? כאן יגיע ליום, אני רוצה לדבר איתכם על חתימה בלייטרום. איך אנחנו יוצרים חתימה בלייטרום ואיך אנחנו מתנהלים ומנהלים את החתימות, מייבאים חתימה שיצרנו בתוכנה חיצונית וכולי, את כל זה אנחנו נחשף במדריך. בכדי להגיע לחלון שבו אנחנו שולטים על כל ההגדרות האלה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט להקליק על כפתור ה-Edit, ואז אנחנו ניגש ל-Edit Watermarks. ברגע שהחלון הזה ייפתח, מה שאנחנו יכולים לעשות כאן למטה זה להגדיר את המלל שאנחנו רוצים. אז אני אכתוב צילום יגל קוממי, ומה שאנחנו עכשיו בשלב הבא יכולים לעשות זה פשוט לגשת ללשונית של הטקסט אופשנס, וכאן לקבוע מה הפונט שאנחנו רוצים לקבוע. פשוט אנחנו יכולים לגלול עם העכבר ולראות את התצוגה של הפונט שאנחנו כרגע, שהוא יופיע בחתימה עצמה, ואנחנו יכולים גם לקבוע את הסטייל, בעצם את הצורה, את המשקל של הפונט עצמו. כמובן יש פה גם אישור לשמאל, לימין, למרכז, צבע שאנחנו יכולים לקבוע כאן בקולור, ואם אנחנו נרצה אנחנו יכולים להפעיל כאן שדו, זאת אומרת להפעיל כאן את הצל של החתימה. כרגע אנחנו לא רואים את זה בגלל שהחתימה היא קטנה והיא נמצאת על מקום שהוא כהה, אז אם אני אגדיל טיפה אז אנחנו יכולים לראות את הצל שהחתימה יוצרת. אם אני אדליק וחבא את האופסיטי ואראה לכם שנה את האופסיטי, הנה זה הצל שזה יוצר. יש לנו את האפשרות לקבוע את האופסט, את הרדיוס, את הצורה שהצל, בעצם לקבוע את הערכים שהצל, איך הצל יתנהג ומה הזווית, שכמובן שהזווית של הצל עצמו של הפונט. עכשיו, השלב הבא זה שאנחנו נוכל לקבוע ב-Watermark Effects, קודם כל את האופסיטי, שזה האטימות של החתימה, עד כמה אנחנו רוצים שהחתימה תהיה ככה חזקה, או עד כמה היא תהיה שקופה, שהאופסיטי תהיה נמוך, אז בעצם החתימה תהיה חצי שקופה. והסייז, יש לנו אפשרות לקבוע כאן מצב שהגודל יהיה פרופורציונלי, כמובן, ואז יש לנו כאן את הסליידר, או להזיז את הסליידר מצד שמאל לימין, או לקבוע כאן ערכים, שאני בדרך כלל מצאתי נכון שהערכים בין 6 ל-9, אלה הערכים הנעימים לעין בחתימה, כמובן בחתימה שהיא טקסטואלית, שהיא קטנה ככה, אז באזור ה-5, 6, 7, 8 ו-9, פחות או יותר אלה גודל החתימות שהן גם קריאות וגם הן לא תופסות הרבה מקום. יש לנו גם מצב של פיט וגם מצב של פיל, שאף פעם לא מצאתי שימוש בכל אחד מהמצבים האלה, בדרך כלל אנחנו נשתמש בפרופורציונלי. יש לנו כאן אינסט, שזאת אופציה שבעצם מאפשרת לנו להזיז ימינה ושמאלה את החתימה מעבר למיקום שאנחנו קבענו. זאת אומרת שיש לנו כאן עוגנים, אנחנו יכולים למקם את החתימה בכל אחד מהפינות או הנקודות האלה שיש לנו כרגע כאן על גבי התמונה עצמה, ובמצבים מסוימים, לדוגמה שאם אני ממקם אותה בפינה הימנית התחתונה, יש לי את האפשרות לקבוע את הכניסה והיציאה של החתימה ביחס לנקודה התחתונה ביותר, שזה בעצם הנקודה כאן בפינה הימנית התחתונה של התמונה. בנוסף לזה, אם במצבים מסוימים יש לנו צורך, אנחנו יכולים לסובב גם את החתימה וגם פה לקבוע איך החתימה תיראה ביחס לתמונה עצמה. עכשיו, למי שרוצה ויש לו חבר, חברה, או שהוא בעצמו מעצב את החתימה שלו בתוכנות חיצוניות כמו פוטושופ, אילוסטרייטור או כל תוכנה עיצובית אחרת, אפשר לעצב חתימה בכל תוכנה אחרת שיכולה לשמור PNG עם שקיפות. ברגע שאנחנו שומרים PNG עם שקיפות, אנחנו יכולים ללחוץ כאן על Choose או ללחוץ כאן על גרפיק, ואז Lightroom תאפשר לנו להעלות אל תוך התוכנה את החתימה שיצרנו. כמובן שאנחנו נחץ על צ'וז, ננווט אל המיקום שאנחנו רוצים, ששמרנו בו את כמובן את החתימה, נלחץ על צ'וז, נבחר את החתימה, נלחץ על צ'וז, ואז החתימה תופיע. עכשיו אני אראה לכם כאן שיש לי כאן פריסטים מסוימים ששמרתי אותם, והם בעצם פריסטים שהם קיימים עם החתימות שלי, שהם חתימות שהם לא טקסט שרשמתי, אלא בעצם בחרתי גרפיקה מסוימת והעליתי אותה. אז תשימו לב שהטקסט אופשן כאן הוא grayed out, הוא בעצם נמצא, הוא מאופר ואנחנו לא יכולים לשנות אותו. אז כדי לבצע שינויים כשאנחנו עם מצב של גרפיקה, כמובן במצב של גרפיקה שאנחנו לא יכולים לבצע שינויים של הטקסט, השינויים היחידים שאנחנו כן יכולים לבצע הם כאן ב-Watermark Effects. עכשיו, לאחרי שקבענו את כל הערכים ואנחנו מרוצים מהחתימה שיצרנו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ כאן על הלשונית כאן ולבחור באפשרות Save Correct Setting as New Preset. מה שזה אומר שאנחנו נשמור את כל הערכים שקבענו כפריסט לשימוש חוזר. רגע שאני עושה את זה, אני מתאפשר לי לשמור כאן, לכתוב את השם של הפריסט של החתימה שאנחנו רוצים, ואני אכתוב כאן לדוגמה חתימה לבנה מצד ימין, שמאל, למעלה, ואת כל ההגדרות הנורמליות שאני ארצה לזכור מה בעצם
המאפיינים של אותה החתימה. למה אני ארצה לכתוב את זה בצורה כזאת? זה בכדי שתהיה לי את האפשרות לבחור בצורה מושכלת ונכונה את החתימה, מבלי שאני אצטרך לראות את החתימה בעין. אז אני יוצר מספר חתימות. אני אצור לדוגמה חתימה שחורה באמצע, חתימה לבנה באמצע. אני אעשה save, current setting is a new preset, ואז אני אכתוב את זה שזה חתימה שהיא לבנה באמצע, שחורה באמצע, ואז חתימה מצד ימין, חתימה מצד שמאל באמצע שהיא לבנה, ויש לי גם חתימה כזאת שהיא שחורה, וכמובן יש לי גם חתימה שהיא לא לפרסום, וגם לא לפרסום יגל קוממי, ככה חתימה שהיא, שימו לב שהאופסיטי שלה, שהאטימות שלה הוא נמוך, וזה משמש אותי למצבים שאני צריך לשלוח ללקוח את התמונות, כדי שהוא רק יבחר את התמונות, אז אני שולח את זה אליו גם עם החתימה הזאת, וגם באיכות מאוד נמוכה, כדי שהוא רק יוכל להתרשם, וכדי שלא חס וחלילה תהיה טעות ויפרסמו תמונות. וכמובן יש לי גם את החתימה הזאת שהיא חתימה שהיא מכילה את האייקון של האינסטגרם ואת השם משתמש שלי באינסטגרם. בכל אחד מהמקרים, גם אחרי ששמרתי חתימה, שימו לב, אנחנו יכולים לאפס ולמחוק, בעצם לשנות ריניים את שם החתימה עצמה, וכמובן למחוק את החתימה עצמה. ויש לי אפשרות נוספת, זה שאם אני אחרי ששמרתי חתימה אני מבצע שינוי כלשהו, אז תשימו לב שכתוב לי כאן בסוגריים edited, זאת אומרת שערכתי את החתימה. במקרה הזה, אחרי ששיניתי את החתימה בעצם, את הפריסט שכבר יצרתי, אני יכול לבחור באפדייט פריסט, זאת אומרת תשמור בבקשה את הערך החדש שכרגע קיים לפריסט הזה שכבר קיים, ובעצם במקום לייצר חתימה חדשה אני מעדכן את הפריסט שקיים. אחרי שיצרנו את החתימות שאנחנו רוצים, למעלה, למטה, לבן, שחור, גרפי וטקסטואלי ואת כל מה שאנחנו רוצים, שומרים את כל הרשימה הזאת, אחרי ששמרנו את החתימות שלנו, אנחנו יכולים לחוץ על סייב או לחוץ על קנסל, היינו אך פשוט אנחנו נצא מהחלון הזה, ואז בחלון הייצוא, אם אני אחץ כאן קליק ימני אקספורט, ואז שוב אקספורט למעלה, בחלונית כאן של הלשונית של הווטרמרקינג, אני אוכל לסמן כאן ב-V את הווטרמרק, ואז כאן לבחור כמובן את החתימה שאני רוצה. ופה באפשרות הזאת, וכאן בעצם בחלונית הזאת, אני אראה כמובן את החתימה עצמה, את השמות של החתימה, אני לא אראה איך החתימה תיראה על התמונה, ולכן אני מחזק את ההמלצה שלי, כמו שאמרתי מקודם, זה מחזק את ההמלצה שלי, כמו שאמרתי קודם, שכדאי לציין בשם של החתימה, מה התוכן של החתימה, זאת אומרת איך החתימה עצמה נראית. ובצורה כזאת יהיה לי קל לבחור את החתימה הרלוונטית, וכמובן לשמור את בזמן הייצוא או אחרי הייצוא פריסט לייצוא. כמובן תשימו לי שיש לי פה פריסט עם חתימות מסוימות שמתאימות למצבים מסוימים. שוב, כל אחד לפי הצרכים שלו, תשימו לב שכשאני עובר בין הפריסטים, החתימות כאן משתנות, פעם לבן, פעם שחור, פעם חתימה כזאת, והשמירה של הפריסטים כאן, שמירה של פריסטים של ייצוא, כל המידע הזה נמצא במדריך שהעליתי כבר על שמירת פריסטים לייצוא, שקיים כמובן בערוץ יוטיוב שלי או בקבוצת פייסבוק, Lightroom Tips. זה הכל חברים, תודה רבה שהייתם איתי, אם המדריך הזה עזר לכם, תנו לו לייק ותצטרפו חברים לקהילת הפייסבוק שלי, Lightroom Tips. אתם מוזמנים גם להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי, אנחנו נמצאים גם בטלגרם, ואפילו יש גם רשימת תפוצה למייל למי שמעדיף. אני הייתי יגל, נתראה בסרטונים הבאים.